אין באמת דבר כזה דחיינות או עצלנות. תחשבו על זה לרגע. דחיינות אומרת שאתם רוצות לעשות משהו אבל דוחות אותו. אבל מה אם הייתי אומרת לכם יש פעילות שאתם מאוד אוהבות? הייתם עושות אותה בלי לחשוב פעמיים. אותו דבר לגבי עצלנות. קשה לי ללכת להתאמן, קשה לי עם הדיאטה הזאת. אבל מה אם הייתי אומרת לכם שיש לכם עכשיו איזשהו משהו שאתם מאוד אוהבות, או איזו טיסה באמצע הלילה, היה לכם מלא כוח ומרץ לקום. בעצם, כשאתם אומרות לעצמכם אני עצלנית או אני דחיינית, מה שאתם בעצם אומרות זה פשוט. לא בא לי. כי אם באמת היה בא לכם, הייתם עושות את זה. או זה היה חשוב לכם לעשות את זה. אז בפעם הבאה שאתם אומרות לעצמכם, אני רוצה להיות פחות 20 קילו. תשאלו את עצמכם, מה אני עושה בשביל זה? הכי קל להגיד אני עצלנית או אני דחיינית, אבל תזכרו, אתם לא באמת שם. הזמן לשינוי הוא עכשיו, ולא כשאיזו שיחה מלחיצה מהרופא תכריח אתכם. אל תחכו לזה. זה החיים שלכם, זה הבריאות שלכם, ולא רק בגלל איך שאתם תיראו. הגיע הזמן לשינוי, צרו קשר, ואני אעזור גם לכם.